נחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. אז אם הוא היה צפוי כבר מצד מצרים, מה אתה מתפלא? התשובה היא, באותה פרשה כבר נתנה לנו פתרון. מה היה הפתרון? אחרי שהקדוש ברוך הוא הראה לנו את קריאת הים וכו', אנחנו שרנו ועודנו שהקדוש ברוך הוא מולך בעולם, שהשם ימלוך לעולם ועד, ואמרנו, נמוגו כל יושבי כנען, עכשיו אנחנו לא פוחדים מהם, הם פוחדים מאיתנו. בהפטרה, יהושע שולח אנשים ליריחו. מה היינו מצפים? מרגלים. בפרשה שלנו לא כתוב מרגלים, משה לא שלח מרגלים. יהושע שלח מרגלים. מה היינו מצפים שיענו המרגלים? איפה החומה הנמוכה, איפה החומה הגבוהה, איפה יש ביצורים? במקום זה מה הם אומרים? וגם נמוגו כל יושבי הארץ לפנינו. זה מה שיהושע רצה לשמוע. וזה מה שרחב אומרת להם כשרחב מדברת איתם. זה נשמע כאילו היא מכירה, היא למדה בעל פה את שירת הים. והיא אומרת גם נמוגו כל יושבי הארץ לפנינו, זה המסר. השאלה היא מי נמוג מפני מי. ברגע שאנחנו נבין שלא נעלה וירשנו אותה, כל אלה שמסביב ימוגו באופן טבעי ולא יהיו. אבל כל עוד אנחנו נמוגים בפניהם, אנחנו לא נוכל לרשת את הארץ, אז זה המסר. עליתי היום להודות לקדוש ברוך הוא על 50 שנות חיים, אני היום בן 50. וזכיתי לעלות, מה עושה יהודי בן 50? צריך להודות, אני צריך להודות. ברוך השם, יש לי הרבה מאוד על מה להודות. עליתי לקדוש ברוך הוא להודות, לומר, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, וגם כמובן להתפלל על שיהיו עוד הרבה שנים, ושנזכה ושננצל את השנים האלה לעבוד את השם במקום הזה. שנדע מה המשימה שלנו, למה באנו לעולם, בין השאר מה שאני עושה פה היום, מה שכולנו עושים פה היום, זה לעבוד את השם ולדעת לקדם את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנקדם. אז בקרוב אצל כולכם, כל מי חוץ מאיזה שניים שלושה פה שכבר עברו את הגיל הזה, אבל גם אצלם בקרוב, ותזכו לכולם עד 120. באמת נוכל לעלות פה הלאה בשביל שיתגדל ויתקדש כמו הגדול בעולם שברא כרצונו.